חדשות ספורט, יום שישי 27 ביולי. משחקי מוקדמות הליגה האירופית, סיבוב שני, גומלין בעוד שבוע. מכבי תל אביב ניצחה אתמול 2-0 את הקבוצה הסרבית רדניצקי בשערים של קיאנסון דקות 51 וקיאנסון דקה 69 בפנדל. אצילי הורחק דקה 79. הפועל חיפה נפרדה בשוויון 1-1 מול פייצ'ה האיסלנדית. פייצ'ה האיסלנדית נתנה ליתרון 1-0 משער של גומז דקה 52, היווני פפזוקולו השפע בדקה 65. כדורגל, אתמול במוקדמות הליגה האירופית סיבוב שני גומלין בעוד שבוע. נפרדו אטלנטה וסרייבו בשוויון 2-2, המנצחת בסיכום שני המשחקים תפגוש את הפועל חיפה או פייצ'ה האיסלנדית. אתמול טובול ניצחה 2-1 את פיוניק. המנצחת בסיכום שני המשחקים תפגוש את מכבי תל אביב או רדניצקי הסרבית. הפועל ניקוסיה ניצחה אתמול 5-0 את טאלין, והפועל ניקוסיה תשחק במוקדמות הליגה האירופית סיבוב שלישי מול קבוצת הפועל באר שבע. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.